שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אתם בערוץ טוב ואני בערוץ טוב, ואני שמח מאוד שאנחנו בערוץ טוב, ואני מזמין אתכם להצטרף אלינו אל קבוצת הטלגרם שלנו, היו מנויים, הזמנה אישית, הזמנה מטעמנו, אנחנו נודה לכם על כך ביותר. נמצא איתנו הרב יגאל לוינשטיין, שלום לך, זה לא ישיבת אלי, נכון? זה מכינה, מה? מכינה קדם צבאית. מכינה קדם צבאית אלי, אוקיי, בשבילי זו ישיבה אגב, ביקרתי אצלכם, עשיתי סרט בזמנו, להלן ישיבה, ואתה אומר מכינה, בסדר? ואני רוצה לדבר איתך על אירועים בראש יהודי אתמול, שהיו שם אירועים קשים מאוד, מבחינתכם ומבחינתי. תכף נדבר על זה, אבל לפני כל דבר אחר, פרסומת אחת, בבקשה. אוסרים עלינו להתפלל בכיכר דיזנגוף על פי ההלכה, ורוצים שנוריד את המחיצות. תנו לנו כוח להתמודד עם גל השנאה שאנו חווים בתל אביב ולחזק את הפעילות שלנו. תרמו לראש יהודי, כי השנה יותר מתמיד תל אביב צריכה ראש יהודי. לתרומה לחצו כאן מתחת לנגן. תנו ליהודים להתפלל. והיות ואני עשיתי גם את הקריינות על הפרסומת הזו לראש יהודי, אז אני מזמין אתכם גבירותיי ורבותיי לתרום לראש יהודי, ארגון חשוב ביותר ביותר. ועכשיו אליך, הרב יגאל לוינשטיין, שלום לך. שלום וברכה. שמע, אתה יהודי מחפש צרות. אתה חי לך שם במה שאני קורא ישיבה ואתה מכינה. חי לך בהרים, הייתי אצלכם, אזור נפלא, מבנים יפהפיים, אפילו קיבלתי ספר חסידים במתנה מהקולגה שלך. ואתה בא לתל אביב, אתה מחולל מאומות, מה זה, בשביל מה? תל אביב זה עיר שיש בה דברים נפלאים, אחד הדברים הכי נפלאים שיש בה, זה תהליך חסרה בתשובה מדהים של צעירי העיר הנפלאה הזאת, העיר העברית הראשונה. יש המון המון מקומות שצעירים רוצים ללמוד יהדות, להכיר את היהדות בעומק, לא באופן חיצוני, ואני הוזמנתי על ידי ראש יהודי לתת סדרת שיעורים שמה לקבוצת סטודנטים צעירים. מצוין, מצוין. מה הנושא של השיעור של סדרת ההרצאות? מפגש יהדות עם התרבות האקטואלית, שאלות אקטואליות כמו מעמד האישה ביהדות, היחס לזרים, כל השאלות המורכבות, איך היהדות מתמודדת בעומק עם כל התנועות התרבותיות חדשות. מה, תכף נעסוק במשמעות של מה שהתרחש שם אתמול, אבל לפני כן אשתמש בך ככתב, כתבנו לענייני המהומות אתמול, תספר מה היה שם. אני ראיתי סרטונים, הם היו קשים, חלק מהדברים היו, והדברים שנאמרו היו מבזים ביותר, לטעמים מבזים את אומריהם, ולא את אלה עליהם הם אמרו. כן, גם אני מסכים איתך. אני אגיד לך, באופן פשוט, המשטרה צלצלה אליי כבר בצהריים, ואמרה שעומדת להיות הפגנה, ושאני אהיה מודע לזה, הם לוקחים אחריות, והם טפלו בהכל, הגעתי לחניון, ובדרך לשיעור, זה רחוב של 200 מטר, היו שם מאות מפגינים, והמשטרה באה, סגרה עליי איך זה נקרא לזה, מעגל של שמירה, והובילה אותי בתוך הקהל של ההמונים אל תוך השיעור. אני באופן אישי לא חוויתי שיפגעו בי, כי המשטרה באמת עשתה שם עבודה נפלאה. איך הרגשת ללכת בתוך קהל עם משמר ליווי ככה כאישיות נכבדה? אתה יודע, אז אפשר לצחוק, את האמת, אני נופפתי ככה על המפגינים. כמו, אתה יודע, ראיתי שם הרבה פעמים, ראיתי סרטים של, אתה יודע, שאנשים מגיעים אל קהל, אז הם עושים להם ככה, אנשים ששרים להם, מחצרצים להם, והם דברים, אז עשיתי ככה להם, אני באמת אוהב אותם, אין לי שום בעיה איתם. שמה? אני אגב בעד מדינה חופשית במובן של חירות הדיבור וההפגנה. מאוד טוב. שמחתי שהם מפגינים נגדי, זה בסדר גמור. אני לא כופר, הרב לוינשטיין, התברר לנו שהנה פרצה מחלוקת בינינו. אני לא נגד חופש ההפגנה, זה ברור לך, אתה קצת מכיר אותי. חופש מרחיק לכת של ההפגנה. אני נגד ההפגנה הזו. ואני נגד ההפגנה הזו באופן מאוד אקטיבי, כי הם תפרו שני דברים. אני הבנתי
שהם ארגנו את ההפגנה סביב אישיותך המרגיזה אותם, מסיבות, כפי שהתפרסם בעבר, לא ניכנס, לא נדון, זה גם לא מעניין עכשיו, אבל הם בעצם נשאו את עיניהם לא רק על ראשך, אלא גם על הראש של ישראל, זה עיר אבל התפילה של יום הכיפורים בחיקר דיזנגוף, והעניין של ההפרדה, שאני, אתה לא יודע כמה חמת זמי בוערת בי, על עצם הרעיון שמישהו רוצה להתערב בתפילה של מישהו אחר. אני כבר עוסק בזה הרבה זמן. אז אני אגיד לך, אז אני חושב שזה עוד קומה. אני חושב, היה שם שלט מעניין, שהיה כתוב מדינה יהודית דמוקרטית, והיה איקס ענק על יהודית. אני חושב שיש כאן מאבק הרבה יותר עמוק. היהדות, אני חושב שהם מרגישים איום מהיהדות, אני חושב שלא מכירים את היהדות, הם לא יודעים מה היהדות, ואני חושב שהם מפחדים, והמאבק שלהם הם כל דבר שיש לו ריח יהודי. ואני בתור אדם שבסך הכל מלמד רק יהדות, אז הדברים והתכנים שאני מלמד מאוד מאוד מקוממים אותם, מאוד מאוד מרגיזים אותם, אבל זאת היהדות, אי אפשר לשנות אותה, היא כבר בת 3,300 שנה, ותהיה עוד 3,300 שנה. אבל זה גם ברמה הציבורית, הכוללת, כאדם שמייצג תפיסה יהודית, וזהות יהודית של המדינה, אני חושב שזה מה שמאוד מאוד הרגיז אותם, ולא רק אישיותי הפרטית. אני אגיד לך מה מאוד מאוד מרגיז, לא הרגיז, מרגיז אותי. אני ראיתי את הטקסטים עכשיו בסרטון הזה, המילים, אתה לא יהודי, אתם לא יהודים, נגרש אתכם מכאן, לכו מכאן, בכל כיוצא באלה, שמע, כיהודי ליברל, כיהודי ליברל, ואני מכיר את האזור הזה מצוין, גרתי שם הרבה מאוד שנים, ממש במקום ההפגנות, באזור הזה. זו הליבה התל אביבית. אתם באים, אתם עלק ליברלים, אתם באים ואתם אומרים, אתה לא מתאים כאן, אתה לא, בכלל נהייתם פוסקי הלכה, אתם קובעים מי יהודי, מי לא יהודי, אתם נהייתם פוסקי הלכה, מי כן צריך לגור בתל אביב, ומי להיות בתל אביב. עכשיו שמע, יש כאן עוד משהו. מגיע הרב לוינשטיין, אז אתם לא אוהבים את דעותיו, שתהיו בריאים, מותר לכם, לא, לאהוב את דעותיו, אני בטוח שגם אתה מסכים איתי. אבל אותו רעיון של חופש, שבשמו אתם באים, בשמו אתם באים לגרש אדם על שום דעותיו, כלומר, כל הרעיון הליברלי, אילו הם היו לומדים כמעה את תולדות הרעיון הליברלי, היו לומדים את וולטר, היו לומדים את ג'ון לוק, לומדים קצת, מעיינים בתולדות, הם היו בושים בפני עצמם. תגובתך. אז אני חושב שהנקודה הכי חשובה בתפיסה שאתה אומר, זה העובדה שאני אדם ליברל, אני אבק על זכותך, לומר דברים שמקוממים אותי עד עמקי נשמתי. זה התמצית של חירות הדיבור, זה תמצית הדמוקרטיה, זה הליבה של החירות. העיר, סליחה, הרב לוינשטיין, העיר הערה קטנטנה, זו פרפרזה על דבריו העמוקים והגדולים של וולטר. אותו וולטר דיברנו עליו לפני רגע. נכון, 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 שזה אני מזכיר. עכשיו אני אתן לך דוגמה, כמה אני מאמין בזה באופן אישי, לפני 15-20 שנה באופרת יצוגה, ראש מכינה חילונית יצא בדברים, יצאו ממנו דברים לא טובים נגד צהל, וזה התפרסם, והיה מאומה, והצבא רצה לסגור את המכינה ולהדיח אותו מתפקידו, ואני קמתי להיאבק על זכותו להמשיך ולדבר, ואם הצבא רוצה להתמודד עם מה שהוא אומר, שיתמודד, מה זה הפתרון לסגור מכינה ולסתום את הפה? אני חושב שתנאי למדינה חופשית, היכולת לברר אמת, זה שכל הדעות נאמרות במרחב הציבורי, לא בחדרי חדרים. זה תנאי לחירות. אם זה לא יהיה, באמת דמוקרטיה לא תהיה פה. שמע, אחרי הדברים האחרונים אין לי מה להגיד ואין לי מה לשאול. כלומר, שלא בטובתי, אני באירוניה אומר את זה, אנחנו מסכימים ממש בליבת הדברים, ואין לי אלא להוסיף עוד דברי, בואו נקרא לילד בשמו, דברי זעם, שלא לומר דברים עוד יותר חריפים, על עצם הרצון להתערב בתפילתם של אנשים. בעיניי זו חרפה אמיתית. זאת אומרת, אני כל הזמן מדמיין לעצמי, מה היינו כולנו אומרים, אילו נניח, אתה יודע, לא גרמניה, בצרפת, שלא היה עולה על דעת לאף אחד, הייתה באה ממשלת צרפת, אומרת ליהודים איך להתפלל. איך להתפלל, לא איך כן ללבוש ברור. למה אתה הולך רחוק? למה אתה הולך רחוק? פה בארץ, המוסלמים בתל אביב, עשו תפילה בהפרדה מוחלטת, ונתנו להם להתפלל בתל אביב. אני אגיד לך, תשמע, זה עולה כאן בערוץ כל הזמן, וכל פעם אני כבר מתעסק עם זה כמה חודשים. יפה, תענה לי תשובה, מעניין אותי.
עוד בשנה שעברה התעסקתי עם זה, וכל, ובאים אליי, בוא תגיד המוסלמים זה, אני לא אומר, אתה יודע למה? אני לא בא בשם הרעיון, אכלו לי, שתו לי, או פגעו בי, ולמה הם כן ואני לא, או ההפך. אני בא בשם לא, הרעיון עצמו. לא, זה צביעות. עצמו. לא, לצביעות. לא מעניין אותי. אני בא טוב. בשם הרעיון עצמו, בלי שום דבר אחר, נטו. אל תתערבו בתפילה שלנו, אל תתערבו. כאחד שהתפלל שם בנעילה ביום הכיפורים הקודם, אל תתערבו, זהו. החכמתני. הרב יגאל לוינשטיין, שמחתי לדבר איתך, אני שמח לראות שאתה מחייך את חיוכך שאני זוכר משיחתנו הקודמת, גמר חתימה טובה, ואני אשמח מאוד לראות אותך, אשמח מאוד לראות אותך בכיכר, בתפילת נעילה. בעזרת השם. טוב. תודה. ביי ביי לך, שלום לכם גבירותיי ורבותיי ולהתראות. תודה שהייתם איתנו. אם הגעתם עד לכאן, מן הסתם נהניתם מאוד מהתכנים שלנו, ואם כך אתם מוזמנים להצטרף לקבוצת הוואטסאפ שלנו, לרשם לערוץ היוטיוב שלנו, והכישורים מופיעים עכשיו על המסך. ביי ביי. אוסרים עלינו להתפלל בכיכר דיזנגוף על פי ההלכה, ורוצים שנוריד את המחיצות. תנו לנו כוח להתמודד עם גל השנאה שאנו חווים בתל אביב ולחזק את הפעילות שלנו. תרמו לראש יהודי, כי השנה יותר מתמיד תל אביב צריכה ראש יהודי. לתרומה לחצו כאן מתחת לנגן. תנו ליהודים להתפלל.